השמש לה כדבש וחלב. ארץ בה נולדנו, ארץ בה נחיה, ונשב בה יהיה מה שיהיה. ארץ שנאהב היא לנו אם וו, ארץ של העם. היו מייבאים למזון לפרות, היו מייבאים חרובים מקפריסין, מטורקיה. שזאב וילנאי בקרן הקיימת הגיע למסקנה יחד עם עוד מדענים שהחרובים הם טובים למאכל לפרות. אמרו שזה מעשיר את המזון של הפרות. ובאיזשהו שלב עלה הרעיון לטעת חרובים באזור בכדי לספק את התצרוכת לפרות שלנו, פרות בישראל, בחרובים מקומיים. הם היו חצויים בתוך התערובת, ואפשר לומר כשחילקנו תערובת ברפת היינו אוכלים את רוב החרובים. והוא חשב, או הוא וכל הקרן הקיימת, שזה בעצם הפתרון גם לבעיית אוכל לפרות. כמובן שמה שאנחנו יודעים היום, עשרות שנים אחרי, לא השתמשו בחרובים האלה כתוסף לתערובת. חוץ מזה שאנחנו אכלנו חרובים טעימים. היער הראשון שניטע לספק חרובים, זה היה פה בנתיב הל"ה, בעמק האלה, והוא החליף חלק מיער האורנים. כל המקומות שהאורנים לא נקלטו או שלא ניטעו עוד, החליפו אותם בחרובים. הייתה פה גולדה בא והיה שמח פה, והיער נקרא יער הולנד. איזושהי תקופה מסוימת עוד היה זה, המשיכו לטעת ביערות הקרן קיימת חרובים, ובאיזשהו שלב זה הופסק ועברו לחורש טבעי, אני חושב. גם פה כבר האורנים הם לא משמשים אותם כדבר ראשון. זה בערך הסיפור של החרובים.